שלום חברים ומנועים וברוכים הבאים לערוץ היוטיוב שלי. זה הסרטון הראשון שאני עשיתי על עכשיו בשפת העברית. שמי דניאל רוזל וערוץ זה מתמקד בחיים בשטח בירושלים וכמובן גם בישראל. לפני שאתחיל חשוב לי להבהיר שעברית היא לא השפתם שלי. אז סליחה מראש על הטעויות הגיאה ובדקדוק. כפי שחלקם אולי כבר יודעים, לאחרונה אני עברתי לדירת חדשה בירושלים. אשתי ואני עברנו מגורים בשכונת בשם באקה, למקום קרוב יותר למרכז עיר ירושלים. ובואו נגיד שוואו, אני באמת שכחתי כמה רועש מרכז העיר. לאחרונה אני שמחתי לגלות שאני לא אדם יחיד בעיר שחושב שזיהום רעש עירוני הפך להיות נושא איכות חיים מרכזי עבור העיר ותושביה. בין רעש מאתרי בנייה, עבודות כביש, זיהום רעש ממכוניות ואנשים פשוט לא הגיוניים, החיים בירושלים יכול לפעמים להרגיש כיצד כאילו אור הטוב שלך נמצא במצב התמיד של תקיפה בדרגה נמוכה. עם זאת, אחד מאוימי הרעש הירושלמים הנפוצים והקלאסיים ביותר, הוא הרעש של סבירות מיותרות מכלי רכב. אם כמוני אתם מגיעים ממדינה שבה אנשים משתמשים בצורפים של מכונות שלהם בעיקר באחריות, אתם עלולים להיות בהפתעה לא נעימה כשאתם מבקרים בישראל, ובמיוחד בירושלים. ישראלים משתמשים בצופרים של מכונותיהם באופן כמעט בלתי הולם לחלוטין. והתיאוריה הפרטית שלי היא שירושלים היא בין הערים הגרועות ביותר עבורה במדינה. בירושלים להשמיע סופר כדי להביא את תסכולך. מכך שאתה תקוע במחזור אדום הוא נוהג נפוץ. נהגים גם לידים קרובים סופרים רק כדי לידי נהגים אחרים שהם על הכביש. אף אחד מהשימושים האלה אינם ראויים ואפילו חוקיים. מכיוון שהצפירה מטרידה היא איום ככה נפוץ בישראל, רבים מופתעים לגלות כי היא אינה חוקית, ומי שנמצא כי השתמש בצופר שלו בצורה לא ראויה, צפוי לכנסות. האיסור בישראל נובע מתיקנות למניעת מפגעים מניעת רעש 1999, שהיא מערכת תיקנות נגד מפגעי רעש. החוק קובע באופן חד משמעי שזה לא חוקי להשתמש בצופר, אלא אם כן אתה נמצא בסכנה מיידית. וסכנה מיידית, אין פירושיה, התמוטטות קלה מכיוון שנקנתם ברמזור אדום זמן רב יותר ממה שהיית רוצים להיות. אז אם זה לא חוקי, אז למה הצפירות בישראל כל כך גרועות, ובמיוחד בירושלים? מבחינתי הבעיה היא כפולה. ראשית האכיפה נגד ההוק זה כמעט ולא קיימת. בכל רחבי הארץ ובוודאי כאן בירושלים. משטרת ישראל ניהלה בעבר קמפיין למיגור תעופת הספירות המטרידות, אך הצליחה לעצור רק כמות קטנה מאוד של נהגים. הבעיה השנייה היא שמשטרת ישראל והמשרד לאיכות הסביבה נמצאים במיון מלחמת שטחים, מי בדיוק אחראי למטרד הרעש הספציפי הזה. מבחינת טכניק, בהתאם לסיווג הכביש, כל אחד משני הגופים האלה לכל ייות אחראי. לצערי, נראה שהמשטרה אין זמן או רצון או כוח אדם לבצע את האכיפה. ולגוף הממשלתי לאיכות הסביבה אין סמכויות אכיפה נגד נהגים בודדים. התוצאה של מלחמת השטחים הזה שנוצרה באמצעות בירוקרטיה היא בסופו של דבר שהבעיה לא מטובלת. פעילים נגד זיהום רעש טענו כי יש להסמיך על הרשויות המקומיות להתמודד עם ספירות מטריד באותו אופן שבו הן יכולות לחלק דוחות חניה. המצב בירושלים כפי שהיא היום מסתכל מאוד, לפחות מבחינתי. הצפירות מטריד קיימות בכל רחבי העיר. מדובר במגפה שמיעתית שמבהילם הולכי רגל, פוגעות בשמיעה שלהם, וגוזלת מהתישובים המקומיים את השנייה החשובה שלהם. מחקר משכנע שיש קישור ברור בין זיהום רעש, בין בעיות נפוצות בבריאות הציבור. שון ביניהם, יתר לחץ דם ומחלות לב. אז אפשר להגיד בלי להגזים של ביוב הרעש שהיושלמים התרגלו להיות בו ממש מהורג אנשים. אז בתוך כל התסכול והרעש הזה, האם יש מקום לתקווה? לדעתי יש ואתן שתי סיבות. הראשונה היא שפעילי איכות הסביבה המקומיים פועלים באופן מאוד אקטיבי מול פקידי העירייה כדי להביא את הנושא לתשומת ליבם. בפרט, הקרן הירוקה ירושלים, מנהלת לאחרונה, מגעים עם פוליטיקאים ירושלמים מקומיים בניסיון להמשוך את עצומת הלב הראויה לנושא. בכלל זה יישוב סכסוך ההפיכה הטרוטלית בין משטרת ישראל ובין משרד להגנת הסביבה. הסיבה השנייה לתקווה לדעתי היא שפתח תקווה הפכה בשנה שעברה לעיריית הישראלית הראשונה שהפעילה פיילוט של מערכת גילוי משוחלטת שנועדו לסייע לרשויות לאכוף איסורים על מטחידי רעש בכבשים. טכנולוגיות כאלה כבר נעשו באופן פעיל בניו יורק, לונדון, פריז, ברלין ושאר ערים בעולם. המערכת מיורחבת ממיקרופונים המשולבים במצלמות עם טכנולוגיות זיהוי מקום רישיון. השילוב נועד לאפשר לרשויות לאתר את מקורות הספירה מטרידים והליט עליהם קנסות. יש הרבה דברים שאני אישית רוצה לעתיד של העיר ירושלים. אני רוצה לראות עיר מססגת יותר עם הרבה יותר מקומות עבודה ממה שהיא מציעה כיום. עיר שבה זוגות צעירים יכולים להרשות לעצמם לעלות בסולם הדיור באמצעות מאמציהם. כזה שבו שרים לא מרגישים צורך לעזוב בכלל חוסר הזדמנויות. אבל אני גם חושב שהעיר שקטה יותר תועיל לכל תושבי ירושלים. בעוד שכולנו אולי התרגלנו לתשובת על צלילי הצפסוף הבלתי פוסק, כפסקול הבלתי נגמר של העיר, אני מאמין שהגיע הזמן שנפסיק לסבול התקפת רעש יומיומית מצד נהגים מתוסכלים שפשוט לא צריכה להתקיים, ושגורמת נזק לאין סופר תושבים. רוצה לקבל ממני סרטונים נוספים? انا شكولايهوف اتسيرتونزا و الهيروشام لا اروت هايوتيوب شالي